שלום לכולם, ברוכים הבאים לטורניר פסח 2015. זהו הטורניר מספר 19. 48 קבוצות שתחולקנה ל-16 בתים של 3 קבוצות בכל בית. והפעם אורח הכבוד שלנו מר סיימון כץ. תודה. סיימון, בבקשה להתחיל. תודה. חג שמח לכולם. אנחנו מתחילים עם בית מספר 1, כדור הראשון. כדור הראשון, נראה מה יצא בו. ימינה את הדגל. אנחנו עוברים לבית... לא, בית ראשון, כדור בית שני. בית ראשון, כדור שני. והקבוצה שהוגרלה. נבחרת שער העולם. שער העולם נגד מי? תכף נראה. דגל נראה. אנחנו עכשיו בכדור השלישי. כדור השלישי ואחרון לבית הזה. קומץ השרון, הגזע העליון. זהו, הצלחנו לסיים את בית מספר 1. כן, נתחיל בית שני. אנחנו עוברים לבית השני. והקבוצה הראשונה שהוגרלה בו. שיר על מליח להרכב. טוב. הגדלה של אל רואי. טוב. בקבוצה השנייה הם מם סמך לנין. ואחרון לבית, נכון? הקבוצה האחרונה בבית השני תהיה הפועל ריטלין. זה צריכים רק לדאוג שהם יקחו את זה בזמן, את הריטלין. טוב, נתחיל עם הבית השלישי. הבית השלישי נפתח עם הפועל ברנוביץ'. והקבוצה השנייה באותו בית השלישי תהיה הפועל שוויץ. ונסיים את הבית השלישי עם... גם היא סקרנית לדעת. הפועל ארוש עודף. זכרונות מתוקים מעבר. אנחנו ממשיכים בית מספר 4. והקבוצה הראשונה שתהיה בבית הזה תהיה... הקומץ העליון. והקבוצה השנייה שתשחק עם הקומץ העליון היא FC... עגלות. ואנחנו מסיימים את בית מספר 4. עם הקבוצה, הפועל בזל. ונראה לי שיש לנו דרבי. נכון גל? באותו בית, הפועל שוויץ והפועל בזל. דרבי שוויצרי. דרבי שוויצרי. יאללה, נתחיל עם בית מספר 5. 5 מתחילים עם 3 טרופיות ו5, הדור הבא. והקבוצה השנייה, בבית מספר 5, הפועל ברווזים אדומים. כן, הברווזים ישחקו בבית יחד עם הפועל נען. אם אני לא תהיה פעם קבוצת כדורעף בשם הזה. כדורעף וכדורסל. כן, כן, הרבה זכרונות בימים הטובים של הקיבוצים. ואנחנו עוברים לבית מספר 6, כשהקבוצה הראשונה בו... הפועל אימפריה, השם הזה מחייב. הפועל אימפריה, ויחד עם הפועל אימפריה באותו בית, הפועל אבולה. וואו. והקבוצה השלישית, בבית מספר 6. אולטרס הפועל. קבוצת הבית. תנו כבוד להם. יחד איתה בבית מספר 7. לא, אנחנו מתחילים את בית מספר 7. בית מספר 7, נכון, כן. נכון. מספר 7 מתחיל עם מה יותר טוב מאשר יצורים מקסימום. יצורים מקסימום, למה לא מקסימים?
קבוצה שנייה בבית מספר 7 תהיה עזבו אותנו באימא שלכם. והשלישית, האחרונה... לפני שנעזור אותם קבוצה השלישית בבית מספר 7, מה זה? יאי? יאי, טוב. קצר ולעניין. ואנחנו עוברים לבית 8. את הבית הזה תפתח הקולצ'נרוס. אוף, אתלטיקו. ואנחנו בקבוצה השנייה, בית השמיני. בית 8, כן. והסביבה. ויחתמו את בית מספר 8. ויבה הפועל. טוב, אני אתחיל בבית מספר 9, כן. 9 מתחיל עם הקבוצה שנקראת, קייטנה. והקבוצה השנייה בבית 9 תהיה גורמים במועדון. וננעל את בית 9 עם הפועל נגריה. ואנחנו עוברים חבר'ה לבית 10. אותו תפתח. הפועל גבעתיים, תנו כבוד. הפועל גבעתיים, שתהיה באותו בית יחד עם הפועל תפוזי. ואת בית 10, תסגור לנו. פועלי רחובות. יש גבעתיים ורחובות באותו בית, זה נחמד. בוא נראה מה צופן לנו בית מספר 11. קבוצה שקרית. בהמשך של בית 11, הפועל נרקוטיקה תל אביב. ומי יסגור לנו את בית 11? בית 11 יסגור לנו הכוכבים של שי. וחבר'ה, בית 12 אנחנו ממשיכים. בית 12, השמנטפים. יחד איתם הפועל ג'וזיס. ויסיימו את בית 12. העריות של פיות. טוב, אנחנו כבר לקראת הסוף, בית 13. בית 13 ייפתח עם הקבוצה המדהימה שנקראת הפינה. ובהמשך של בית 13 אנחנו פוגשים את הפועל מנעולים. ובואו נראה מי הולך לפרוץ את המנעולים שלהם. אחרון בית 13, הטריקולור. קבוצה צרפתית. כן. ועוברים לבית 14, הפועל ששל. טוב, תן תגובה. ממשיכים עם בית 14. בית 14, לנצח אצלי בלב. ואנחנו סוגרים את בית 14. עם מוזר והמוזרים. חבר'ה מתקרבים לסוף. אנחנו בבית מספר 15. בית מספר 15 ייפתח עם... מקופל חזק, הבית 15. פריקים פוקים. וממשיכים עם 3 קסטה ב-10, וואי. היה לנו כבר טרופית, עכשיו זה הקסטה. כן. ויסיימו את בית 15. כן, לפני שנגיע לבית האחרון. כן. איזה לחץ, יום הולדת אחרון. רבותיי, אנחנו בבית האחרון, בית 16. ויפתחו אותו יונתן מור, שחקן הכדורסל שלנו. וימשיכו את בית... יחד עם יונתן, מהם סמך סרטנים.
ואנחנו ניתן את הכבוד לסיימון, לכדור האחרון, לבית 16. נערבב אותו טוב. כן, תערבב. כן, שנראה מה יצא. יחד עם אור והסרטנים, יסיים את ההגרלה, הפועל ג'ינגלים. לא, ג'ינג'ים, סליחה, הפועל ג'ינג'ים. זהו. הגענו לסיום ההגרלה, רבותיי. אנחנו מקווים שיהיה לנו טורניר מוצלח, וי. וניפגש בשבוע הבא בטורניר עצמו. תודה רבה לכולם. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא. אלא מגרש פרוץ ספרוץ ואת פרץ ואת המשחק וגם את זה אבי אפוצץ. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא. קוקי קוקי, קוקי, נסע לו לבוקט ואת רם להשאיר לנקות איתי את הפרקט. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא. שמחה רבה, שמחה רבה, עוד יצור ניר קרב ובא.